שלום עליכם. אם ירצה השם נאמר כמה דברים לגבי פרשת השבוע בארץ ישראל. פרשת השבוע היא פרשת מסעי, בזמן שבחוץ לארץ הם יצטרכו לקרוא השבת הזאת פרשיות מחוברות, הלוא הן מטות ומסעי. אנחנו קראנו מטות שבוע שעבר. כבר משבוע הבא הכל יחזור לתיקונו, ומחוץ לארץ לפה הכל יהיה שווה. התחבטתי על מה לדבר. בוודאי שימים אלה שאנחנו נמצאים בהם, הלוא הם ימי בין המצרים, מיום 17 בתמוז עד יום 9 באב, אלו ימים של 3 שבועות שנקראים בין המצרים, שאפשר להסביר. אמנם יש הרבה פירושים על זה, אבל אפשר לתת פירוש פשוט שכל העולם מבין, שבין המצרים הכוונה מצרים מלשון צרה, מלשון מצור, שהרי ידוע שבשלושת השבועות האלה, אם זה בחורבן בית המקדש הראשון וגם בחורבן בית הבית השני, נמשך המצור 3 שבועות. כמובן המצור, הכוונה לא המצור עצמו, אלא נמשכה המלחמה בין האויב, אם זה בזמן נבוכדנצר בראשון, אם זה בזמן הרומאים בשני. אז אחרי חודשים שהם נלחמו ולא הצליחו להיכנס לירושלים, שהייתה בצורה היטב, אבל ב-17 בתמוז נשברה החומה ומשם נכנסו, ואז נמשכו הקרבות בפנים, בזמן שהיה מאוד קשה לישראל, אם זה מצד האבדות הנוראות, אם זה מצד הרעב שהיה, וכן על זה הדרך כידוע. לכן חזל וחכמי הקבלה כולם מתארים את הימים האלה בין 17 בתמוז ל-9 באב, ימים שבהם מידת הדין שורה. אלה ימים שפשוט אנחנו פשוט לא מבינים עד כמה הדברים עמוקים, אבל דבר אחד, לפי הנחיותיהם של בעלי ההלכה, שאדם צריך יותר להיזהר בימים האלה, ימים שיכולים להיות מסוכנים, לכן כדאי להימנע מן הטיולים הגדולים או מללכת לים הרבה. אמנם לצערנו הרב זה הזמן שמתאים בשביל לצאת לים וכו', אבל על כל פנים זהירות נדרשת ביותר, יותר משאר ימים, כי אלה ימים שהיו ימים קשים לעם ישראל באותם הימים, נכון? ולכן בין המצרים זה היה בגלל הצרה הגדולה של עם ישראל, ובית המצור ברגע שנשברה החומה נכנסו בפנים אחרי ימי מצור קשים ונוראים. לכן אמרתי על מה נדבר, ובפרט שיש עדיין ההבדל בין חוץ לארץ לבין ארץ ישראל. אם כן, על מה לדבר? על פרשת מטות, פרשת מטות מסעי, בארץ מטות מסעי. צריכים גם לדעת שלמשל העניין של מסעי, היו המסעות של עם ישראל במדבר. הרי הם היו במדבר 40 שנה והלכו ממקום למקום, ממקום למקום, ולפי המספר שהתורה מונה עם השמות של המקומות האלה, היו 42 תחנות. ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. למה דווקא 42? זה כמניין מ"ב, שעל פי הקבלה ידוע שמ"ב זה אחד מארבעת השמות של הקדוש ברוך הוא. והשם מ"ב, לפי המקובלים, זה השם שמבו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. כך מובא בספרי הקבלה. בכל אופן,
מה אני רוצה לומר בזה? שהמסעות האלה, כיוון שנמצאו בתורה, אז אנחנו מבינים שאפילו השמות שכתובים, זה לא השם האורגינלי של אותם המקומות. כפי שפירשו כבר המפרשים, שבעצם מדובר בשמות שנתנו להם ישראל, כמו למשל, פעם אחת קוראים לזה מרה, פעם אחת קוראים לזה בשפה יותר מתוקה, וכן על זה הדרך, עיין שם. עם ישראל נתנו את זה לפי הרגשתם אז, ולפי או אם הם סבלו, או אם הם נהנו, אז ככה הם קראו למקום. אבל עצם המספר הזה, זה מראה שהכל משמיים, והכל מתוכנן משמיים. ודאי שהם סבלו גם במדבר. נכון שבמדבר לא היה להם שום דאגה, מלבד העובדה שהערב רב כשהייתה, למשל היה חסר בשר, מיד היו מתלוננים. 10 ניסיונות ניסו אבותינו את הקדוש ברוך הוא במדבר. כך כתוב בפרקי אבות, פרק 5. אחד מהם זה אין בשר, מתלוננים למה אין בשר. אין מים, מתלוננים למה אין מים. כל אדם יגיד, מה השתגעו? בא להם הכל בחינם והם עוד מתלוננים. אבל כמו שאני אומר תמיד, כלפי השאלה הזאת, צריך שנהיה קודם כל במקומם. קודם כל זה היה דור דעה, דור משובח מאוד. אבל מה? כפי דרכו של הקדוש ברוך הוא שעושה ניסים ונפלאות, אבל הוא עושה אותם בדרך שנשמרת הבחירה חופשית. אם כי בימים ההם לא היה עניין של בחירה, כי הכל היה בגלוי. אבל עם זאת, קצת מן הבחירה החופשית צריכה להישמר. לכן אפילו הניסים היו קורים אחרי ציפייה או אחרי דאגה. למשל, לא היה מים. ואז התלוננו למשה, מה אתה רצית להביא אותנו למדבר למות בצמה? וכן עוד כמה תלונות כהנה וכהנה. ואז משה היה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. ואז השם אומר לו למשה, תקה את הצור, את הסלע, ואז יצאו מים. עד למה הקדוש ברוך הוא מחכה עד שהם מתלוננים? כלומר, הם סבלו. אלא ודאי שהקדוש ברוך הוא ודאי הוא רוצה לעשות את הנס, אבל הוא רוצה קודם כל שתהיה אחריות מסוימת כלפי הדברים האלה, ואז עם ישראל הוא עולה בדרגה. כמו שהקדוש ברוך הוא ניסה בעשרה ניסיונות את אברהם אבינו, ככה הוא ניסה גם כן את אבותינו. אלא שאבותינו שהיו במדבר, היו מעורבים גם כן עם ערב רב, ולפי מה שהסבירו כמה מהמפרשים, שהערב רב היו, לא הייתה להם האמונה המספקת שהייתה בליבם של כל אחד ואחד מן היהודים, מעם ישראל. לכן הערב רב, שלפי יונתן בן עוזיאל מנו, 2,400,000 לעומת 3,600,000 מבני אברהם, יצחק ויעקב, אז האמונה של אלה, לא, הרי הם היו מדובר בעבדים גויים שהיו במצרים ושיצאו, שניצלו את היציאה והגאולה של עם ישראל לבוא להיגאל איתם, כיוון שעד אז לא היה עבד אחד שהצליח לצאת ממצרים לעולם. אז לכן היו לוקים באמונה, זה ידוע, הערב רב זה הערב רב. השפעתם אנחנו ממשיכים להכיר אותה גם בימינו. אין כאן המקום להסביר. בכל אופן, בזה שאנחנו מבינים שאפילו 42 המסעות ההם שהיו במדבר, צריך להבין ולהאמין שלזה יש סיבה. זה לא מקרי היסטורי. יש דברים שעומדים ברומו של עולם שאין לנו היכולת להבין, וזה דבר ברור. בכל אופן, אלה ימים שאנחנו מרגישים שכל יהודי טוב מרגיש בחסרונו של בית המקדש, ואנחנו מתפללים כל יום ומברכים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא ואומרים לו את צמח דוד עבדך תצמיח, ומבקשים ממנו שיבנה בית המקדש. אז ודאי שנאה הוא לדבר בדברים האלה בימים אלה. כמובן הדיבור צריך להיות בזהירות עצומה, וזה מיועד לאלה שצריכים לקרוא פרשת מטות. כי בפרשת מטות כתוב, לא יחל דברו,
וככל היוצא מפיו יעשה. זה מלמד אותנו שאדם צריך להיזהר מאוד בדיבור שלו. ואם כבר הבטיח משהו בדיבורו, עליו לקיים. ואם הוא מקיים והוא נאמן בדבריו, אז בדרך כלל הקדוש ברוך הוא יעשה את חפצו. כל זה יכול להשתלב יפה עם החזרה בתשובה של עם ישראל. כשהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, בוודאי שהוא לא דורש שלמות גמורה, אבל חטאתם, תחזרו בתשובה. אבל קודם כל להתחיל בדבר הנשגב ביותר שיש בגופו של אדם, שנובע מכוחה של הנשמה, וזה כוח הדיבור. לכן הקדוש ברוך הוא, שיודע שהדיבור זה חלק ממנו, זה מתנה אישית של הקדוש ברוך הוא, ממה יצא? כמו שהגמרא אומרת, מן דנפח מדילה כנפח. זה שהוא נפח בנו, כשהוא בנה את האדם וברא אותו, אז הוא ברא בו את הכוח של הדיבור. אבל הדיבור הזה מאיפה יוצא? מהרוח שיוצאת מן הקדוש ברוך הוא. זה כוח נשמתי, ולכן חייבים אנחנו להיזהר בדיבור. ברגע שבדור זה או זה מלא בלשון הרע, מלא בשנאת חינם שיוצאת בגלל הדיבור, הכל קשור בדיבור, אז ממילא יש כל מיני דינים שנופלים עלינו. לכן יש צורך לחזור בתשובה שלמה. אמרתי שבימים אלה הרבה יהודים שואלים שאלות, כי הרי מתבוננים בהיסטוריה של עם ישראל, ואנחנו רואים שעם ישראל סבל יותר מדי במשך שנות הגלות, 2000 שנה של גלות מאז החורבן, שלא לדבר על החורבן הראשון ואחר כך החורבן השני. 2 בתי מקדש נחרבו אחרי זוועות נוראות, ואחר כך עם ישראל היה בגלות במשך כמעט 2000 שנה. ובמשך 2000 השנה האלה, האם נתנו לנו מנוחה הגויים? שום מנוחה. אומרים שאפילו לפני השואה הנוראה יהיה רצון שזה יהיה הסבל האחרון לעם ישראל. לפני השואה, עד לפני השואה, תמיד היו אומרים ליהודים, צאו מכאן. אם היו נמצאים באירופה או נמצאים בכל מקום בעולם, זה לא מקום שלכם, לכו למקום שלכם, וזה פלסטינה, דיינו תחזרו לארץ ישראל. טוב, בסופו של דבר חזרנו לארץ ישראל, ברוך השם. עכשיו בארץ ישראל האויבים שלנו מה אומרים? זה לא שלכם ארץ ישראל, תחזרו למקום מאיפה שבאתם. אז בינינו, ריבונו של העולם, מה יעשה היהודי? לאיפה ילך? כל זה אומר דורשני. והשאלה היא, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אמנם הוא לא הסתיר מאיתנו שום דבר, עיין בפרשת בחוקותיי ובפרשת כי תבוא, ותראה את כל הכללות שהשם הזהיר במידה ואנחנו לא עושים מה שצריך. אבל עם זאת אנחנו רק בני אדם, זכור כי עפר אנחנו. ואם ככה, השאלה יכולה להישאל לפחות בלב של כל יהודי, עם כל האמונה שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, ועם האמונה שצריך להודות לשם על עצם היותנו עדיין חיים וקיימים, שזה ודאי נס ברור, אבל עם זאת הסבל הוא יותר מדי. גם היום שחזרנו לארץ ישראל, חשבנו חוזרים למנוחה ואל הנחלה. לנחלה חזרנו, אבל לא למנוחה עדיין. אין יום שאנחנו לא קורבנות הטרור מצד האויבים שלנו, ואם זה גם כן בתאונות הדרכים שהולכות ומתרבות, ואם זה בכל מיני עניינים, עם ישראל סובל. יודעים, כל יהודי היום יודע שאנחנו מתקדמים לקראת היום שמביא, שיעתיד להביא לנו את הגאולה הגדולה. אבל עם זאת השאלה נשאלת, למה כל כך הרבה שנים של סבל? עם ישראל סבל הרבה, הרבה יותר מכל האומות. לא הייתה אומה שעמדה בפני כל כך הרבה כמו שעמד בהם עם ישראל. כל הכבוד לעם ישראל, אין מה לדבר. אבל עם זאת השאלה נשאלת, מה יענה אדם לשאלה שכזאת? יש אנשים
בכוונה יותר גבוהה, שואלים לגבי בית המקדש. ידוע שהיו שני בתי מקדש, שעל זה אפילו הנביא דיברו. ואפילו הנביא אומר, גדול יהיה אחרון יותר מן הראשון. כי מדובר בשניים, ואנחנו הלא מחכים לבניית בית המקדש השלישי. אז מה עם השלישי? הרי מדובר רק על שניים. עוד שאלה יכולים לשאול. עם ישראל שמר על מצוות התורה, ומצוות התורה לא היו קלות. למשל, אתה הולך לפעמים, שביותם מעורבים עם הגויים, צריכים עם ישראל להיזהר היטב שלו לאכול איתם, כיוון שהם אוכלים מה שהם רוצים, אנחנו לא יכולים לאכול מה שרוצים. ואז השאלה נשאלת, עמדנו בכל זה, שלא להחל בברית מילה, וכל הדינים בענייני הכשרות, וכל הדינים בענייני הקדושה. עם ישראל עמדו בזה. ועדיין הסבל של עם ישראל גדול. אז זה ודאי נותן כל מיני הרהורים בליבותיהם של הרבה מעם ישראל, ובוודאי הרבה מן הגויים שיודעים הרבה בעניין עם ישראל, מקבלים את הדעה הנפוצה אצל הנוצרים בעיקר, שעם ישראל זה העם שבחר בו השם, אבל הוא כבר זנח אותם כי הוא התאכזב מהם. ככה ידוע בערך מצד הנוצרים. מצד הערבים, מצד האסלאם, מה? שאנחנו לא עם ישראל האמיתי. די כבר, די. על זה אני חשבתי שכדאי לי ללמוד איתכם קטע מהזוהר הקדוש שמובא בפרשת מטות. כיוון שבזוהר הקדוש אנחנו נשמע גוי ששואל את השאלות האלה ששאלתי. רק הייתי רוצה ללמוד אותם איתכם מילה במילה. אמר רבי אבא. כמובן רבי אבא חי אחרי ימות החורבן השני. הוא אומר ככה, אדקרנה מלחדה דשמענה מבוצינה קדישה. אומר רבי אבא, נזכרתי בדבר אחד ששמעתי מהנר או המאור הקדוש. תמיד בזוהר הקדוש כשאומרים בוצינה קדישה מתכוונים לרבי שמעון בר יוחאי, שלפי המסורת הוא זה שכתב לנו את הזוהר הקדוש. אז רבי אבא אומר, נזכרתי במילה אחת ששמעתי מבוצינה קדישה, מהמאור הגדול עצמו הקדוש, דהיינו רבי שמעון בר יוחאי, שכנראה הוא סיפר לרבי אבא שהוא היה מתלמידיו, מתלמידי האידרה רבה או האידרה זוטה, כלומר החברה של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא אמר משמו של רבי אליעזר, במקום אחר כתוב אלעזר, אבל אני בטוח שהכוונה היא לרבי אליעזר בן הורקנוס, שזה היה רבי אליעזר הגדול, שהיה אפילו רב רבותיו של רבי שמעון בר יוחאי, רבו של רבי עקיבא, ורבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא שמע בשמו של רבי אליעזר כדבר הזה. יום אחד, ככה מספר רבי אליעזר לרבי שמעון, יום אחד, יום אחד, אתה לקמה חכים גוי בא אצלו, אצל רבי אליעזר, איזה גוי חכם. אמר לי, סבא, סבא. אמר לו, זקן, זקן. הוא חכם, חכם. כי זקן בדרך כלל זה אדם זקן שקנה חוכמה. זה ראשי תיבות של זקן, ועוד יש מה לדבר בזה. אמר לי, סבא, סבא, תלת בעיין בעינה למטבע מנך. יש לי שלוש שאלות לשאול אותך, לשאול ממך. חד, שאלה ראשונה, דאתון אמרין להתבנה לכו במקדש האחרה. אתם אומרים שעתיד להיבנות לכם המקדש האחר, כלומר שלישי. והלהבו למבנה אל התרזימנין, אבל לפי מה שכתוב, זה רק שניים צריכים להיבנות, רק בפעם, בשני זמנים. זה מה שהובטח לעם ישראל, לבנות בית המקדש שתי פעמים, הראשון והשני. בית ראשון, בית שני.
בית שלישי לא תשכח באורייתא. על בית המקדש השלישי, מן דחר שמי, לא כתוב בלא תמצא בתורה. והמת אהבלה למבנה כבר התבנון, מה שהיה לו לבנות, הקדוש ברוך הוא, מה שהיה צריך לבנות, הוא כבר בנה. ולעולם לת בהיתיר. אי אפשר להגיד, אין מקום אחר איפה שכתוב על בית מקדש שלישי. והתרי בתי ישראל קרלון קרא, שהרי הפסוק בנביא מוזכר רק שני בתי המקדש, וכך כתוב בספר חגי פרק ב', גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. אחרון, והסתמך על העובדה שמבינים שהאחרון זה השני, יהיה ודאי יותר גדול מן הראשון. נו, אבל לא מדובר על שלישי. זו הייתה שאלה ראשונה של הגוי. שאלה שנייה שואל אותו, ותו עוד דאתון אמרין, אתם אומרים דאתון קרבין למלכה אילה, שאתם קרובים למלך העליון, כלומר אתם עם שמקורב לקדוש ברוך הוא, יתיר מכל שאר עמים. אתם קרובים אליו, אתם אומרים שאתם קרובים אליו יותר משאר העמים. תגיד לי בבקשה, אומר לו, מה דה מתקרב למלכה יוחדה תדיר? מי שקרוב למלך תמיד שמח, מכובד. בלה צערה, אין לו צער. בלה דחילו, לא יושב בפחד, אדם מכובד. מי זה יעיז לנגוע בו? ובלה דחיקו, כלומר בלי דוחק. אדם מאושר, אדם קרוב למלך, מי זה יגע בו? יתיר מכל בני אלמה. נכון? יותר טוב מכל אחד. אבל אתם והאתון בצערה ובדוחקה ובנונה תדיר ובגונה תדיר. אבל אתם עם ישראל נמצאים כל הזמן בצער, הרי היו בגלות ובדוחק וביגון תמיד. יתיר מכל בני עלמה, יותר מכל בני העולם. וענן לא יתקרב לן צערה ודוחקה ויגונה כלל. אנחנו לא בצער ולא ביגון ולא בדוחק בכלל, כמובן ביחס אליכם. ואתון אנן קרבין למלכה אילה, אדרבה, אנחנו הגויים קרובים למלך העליון, לא אתם. ואתון רחיקין מנה, אתם רחוקים ממנו. ועל דה, לכן אית לכו צערה ודוחקה אבלה ויגונה, לכן אתם נמצאים כל הזמן בצער ודוחק, באבל ויגון. מה דלה אית לן? אנחנו לא סובלים כמו שאתם סובלים, מה שאין לנו. הייתה השאלה השנייה. כמובן רבי אליעזר מקשיב ושותק. ותו ועוד שאלה שלישית, דאתון לאכלי נבלה וטרפה. הרי אתם אסור לכם לאכול נבלות וטרפות, לא כשר. בגין דתהוו בריאים, אנחנו מבינים שהסיבה למה אתם לא אוכלים הדברים כמו נבלה וטרפה זה כדי שתהיו בריאים. וגוף הדלכון להווה בבריאותה, כדי שהגוף שלכם יהיה תמיד בבריאות. אנן אכלינן כל מה דבעינן, אנחנו אוכלים כל מה שאנחנו רוצים. היינו צריכים להיות חולים, לא? אבל במקום זה, אנן תקיפין בחילה בבריאותה. אנחנו אוכלים מה שרוצים, שקצים, רמסים, נבלות, טרפות, ובכל זאת אנחנו חזקים בכוח ובבריאות. וכל שייפין, שייפין זה איברים, וכל שייפין דילן בקיומיהו, האיברים שלנו עומדים בקיומם ובשלמותם. ואתון דלה אכלין, אתם שלא אוכלים את הדברים הלא קשרים כביכול שלכם, חלשין כולכו, אתם חלשים, עם ישראל חלש, במרעין בישין, בכל מיני צרות, בכל מיני צערים, ובתבירו אתם שבורים, יתיר מכל שאר עמים, יותר מכל עם אחר בעולם. מבחינה מסוימת זה נכון, במשך הגלות באמת עם ישראל היה בעוונות הרבים, נראה חלוש, נראה בצער כל הזמן, כל העולם יודע. אמא, ממשיך הזוהר ואומר, אמא דסנה לחון אלא החון בחולה. אנחנו רואים שאתם עם, שהאלוה שלכם שונא אתכם בכל דבר.
אין בכלל אהבה שלו אליכם. לא רואים שום אהבה מצידו עליכם. ואיך סיים דבריו הגוי הזה? סבא, סבא, זקן, זקן, לא תמלי מידי, אל תענה לי, אני לא רוצה לשמוע ממך שום דבר. דלא אשמע עינך, אני לא אשמע לך. אתה תנסה לתת לי תירוצים וזה, אני לא מאמין, אני לא אשמע, ולא אקבל מנך, אני לא אקבל ממך שום תירוץ. זה ירגיז את רבי אליעזר. רבי אליעזר עומד, אין לנו גדול כרבי אליעזר בן הורקנוס. מה הוא יעשה? יבוא, יושב, יתרץ לו את התירוצים. זה גוי סך הכל. אז בינתיים זה יחייס, זה כאב לו לשמוע שהוא אומר לו, סבא, סבא, אל תגיד לי, אני לא אקבל ממך. זה חוצפה. זקיף עינוי רבי אליעזר. הרים עיניו, רבי אליעזר הרים עיניו, והשגח בי, הסתכל על הגוי. סימן שמקודם לא היה מסתכל עליו, רק שומע. אסור להסתכל על פני אדם רשע, כך כתוב. והתעביתי לא דגרמה. ועד מה קרה? האדם הזה, הגוי הזה, נהפך לכולו גל של עצמות. זה דבר ידוע גם בתלמוד. מה זה ומה זה לא, זה כבר נושא אחר. אבל הסתכל עליו, ובהסתכלות כזאת, הגוי הזה נפל ומת. עכשיו, נח רוגזו של רבי אליעזר. עכשיו, מה עושים עם התשובה של השאלות האלה? בינתיים רבי אליעזר כתוב עליו ככה, אהדר רשה, החזיר ראשו ובכה. פנה לקדוש ברוך הוא ובוכה ואומר, ואמר את הפסוק הידוע בתהילים פרק ח', אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. כלומר הוא מודיע שאנחנו מאמינים בך ריבונו של העולם. זה לא שבגלל שאנחנו סובלים יש לנו סיבה לא להאמין בך, כי יש מספיק הוכחות שיש על מה להאמין בך ולהודות לך. ככה הרגיש רבי אליעזר. כמה תקיף חילה דשמע קדישה, כמה גדול שמך, כמה חזק כוחך של השם הקדוש, תקיפה בכל ארעה, שהוא חזק ואדיר בכל העולם. וכמה חביבים מילה דאורייתא, כמה אהובים הם המילים של התורה, דלת לך מילה זעירה, דלת אשכח לה באורייתא. אין לך דבר מילה קטנה בתורה שלא תמצא אותה. הדבר הכי קטן ביותר בעולם שלא תמצא אותו בתורה. כמובן אפשר שתמצא את זה בצורה פשוטה או לפעמים ברמז, צריך לדעת איך ללמוד את התורה. ממשיך רבי אליעזר ואומר לקדוש ברוך, מילין אילן דשאל הוא רשע. אתה יודע הלו שכל השאלות אני מוסיף את המילים האלה, שכל מה ששאל אותי הגוי הזה, אלה דברים שאנחנו יודעים. מילין אילן דשאל הוא רשע, אנא שאלנה יום אחד לאליהו. השאלות ששאל אותי הגוי הרשע הזה, אני כבר שאלתי אותם, למי? לאליהו הנביא. ואמר, ואז הוא תירץ לי, אליהו הנביא תירץ לרבי אליעזר, דהה במטיפתא דרכיעה, בישיבה של מעלה, הסתדרו כמה דקוצ'ה בריחו. הדברים, הקושיות האלה, הם כבר סודרו ותורצו היטב בעולם האמת. והכיהו, ככה היא התשובה עליהם. וצריכים לשמור בליבנו, שכמה שנבין את התשובה, זה לא יהיה בדיוק לפי הבנתנו הדלה והעגומה. אלא ודאי שיש הרבה סודות נסתרים בתוך הדברים האלה. אבל על כל פנים נלמד את הפשט שבדברים כפי דברי הזוהר. והכי הוא, הנה התשובה לאותן שלוש שאלות. דקד נפקו ישראל ממצרים, כאשר יצאו ישראל ממצרים, באה קודשה ברכו למעבד לון בארעה, כמלאכין קדישין לעילה. רצונו של הקדוש ברוך הוא היה לעשות בעולם הזה, כלומר בארץ, לעשות את עם ישראל כמו מלאכים, קדושים, כמו שבאותם דמות, באותה דמות של המלאכים העליונים. כלומר, לא ימותו מעולם, לא תהיה להם שום צרה. ככה היה בדעתו וככה היה ברצונו בהתחלה, כשהוציא אותם ממצרים.
הוא בעל למבנה לון בית הקדישה, רצה לבנות להם בית המקדש. ולנחתלה מגוש מרק יעין, רצה שבית המקדש הזה ירד מתוך שמי מרומים, מן הרקיע. ולנטעלון לישראל נציבה קדישה, ולנטוע את עם ישראל נטע קודש כגב נדי דיוק נדי לעילה, ודיוק כמו דיוקן של מעלה. כלומר, שעם ישראל היה אמור להיות ברוחניות הרבה יותר מן אשר גשמיות. הדאוד יכתיב, לפי מה שכתוב בפסוק, בשמות תתוו, שאנחנו בשיר, שירת הים שאנחנו קוראים כל יום, תביאמו ותתעמו בהר נחלתך. זה הכוונה, הכוונה התכוון שהקדוש ברוך הוא יטע אותם בישראל כשומרים על בית המקדש העליון שהיה אמור לרדת משמיים. באן אתר, באיזה מקום, תמשיך בפסוק, במכון לשבטך פעלת השם. מה זה מכון לשבטך פעלת השם? שהשם בעצמו הוא בנה את בית המקדש הזה שהוא רוחני. בעוד פעלת אנת השם, שאתה בעצמך ולא אחרה, אף אחד אחר לא בנה את המקדש הראשון. מכון לשבטך פעלת השם, אומר הזוהר, דה בית ראשון. המכון לשבטך, איפה שישב בו הקדוש ברוך הוא, שהוא בעצמו פעל ועשה, זה הבית הראשון. מקדש עד השם כוננו ידיך, כלומר מה שעשו ידיך, שאתה בנית. אבל זה תוספת, לכן דורש הזוהר, מקדש השם כוננו ידיך, דה בית שני. מה אנחנו לומדים עכשיו? שלפי הזוהר יוצא ששני בתי המקדש האלה היו מעשיו של הקדוש ברוך הוא. אף על פי שמבחינה גשמית, חומרית, עם ישראל ודאי שהם בנו, אבל זה היה בהשראתו של הקדוש ברוך הוא. ותרוויהו ומנותא דקודשא בריחו אינון. שניהם, שני הבתים, בית המקדש הראשון והשני, היו ידיו של הקדוש ברוך הוא בעולמות העליונים. כלומר, בעולם העליון הוא עשה, כמו שמובא בהרבה מקומות, בספרי הקבלה, בכתבי הארי, וגם כן בזוהר הקדוש, שבעצם כל בריאה בעולם הזה יש לה דמות עליונה רוחנית כמותה, כמובן באופן רוחני, למעלה. ככה שבית המקדש עצמו, כמו שהסבירו כבר, שבית המקדש שנחרב, הוא לא נחרב ממש. אי אפשר להחריב את ביתו של הקדוש ברוך הוא, אבל החומריות שהייתה במקדש ההוא נחרב, אבל עדיין הרוחניות עומדת בשמיים. טוב, דברים שצריך להבין ולהאמין. אני ממשיך. עוד מעט אנחנו כבר מסיימים. ומדארגיז וקמה במדברה, עד עכשיו הקדוש ברוך הוא היה הוציא אותם, הגאל אותם ממצרים, ואז הוא חשב עליהם לעשות להם כפי שהזכרנו מקודם. אבל אחרי שהרגיזו אותו במדבר, הרי במשך 40 שנה במדבר הרגיזו כמה פעמים, מיתו, ואז הוצרכו למות במדבר, ורק ביניהם ונכדיהם הם שנכנסו לארץ ישראל, בגלל החטא של העגל ובגלל החטא של המרגלים כידוע. ואחנסלון קודשה בריחו לבניהו בארעה, ואז הקדוש ברוך הוא הכניס אותם לארץ ישראל, וביתה התבנה על ידה דברנש, ואז הבית הראשון והשני הוצרכו להיות נבנים על ידי בני אדם, ובגין כך לא התקיים. ולכן זה הסיבה, בגלל שבית המקדש הראשון והשני נבנו על ידי בני אדם, למרות שהדמות נשארה למעלה, אבל בגלל שנבנו על ידי בני אדם, לכן לא היה יכול להתקיים. ושלמה הווה ידע, אומר הזוהר ששלמה המלך היה יודע את העניין הזה. דבגין דהי עובדה דברנש לא התקיים, בגלל שזה מעשה בני אדם, לכן אין לו קיום. בסופו של דבר יהיה חרב. ועל דה אמר, לכן נאמר בתהילים פרק קוף חב זין, במקום ההוא של שיר המעלות. אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בונב בו. אם זה לא השם בעצמו שיבנה, אז אפילו נבנה ויהיה כמה שנים, אבל לא יתקיים. שב עמלו בונב בו. תהלט בקיומה, שהרי אין בו קיום. ביומוי דעזרה, בימים של עזרה הסופר, דובר כבר אחרי החורבן הראשון,
גרם חטא, החטא גרם, והצטרכון אינון למבנה, וככה עם ישראל הוא צריך לבנות מחדש את בית המקדש, ולא היה בקיומה, לא היה בו קיום. לכן בסופו של דבר נחרב, אף על פי שערכו ימיהם 420 שנה, לשני 410 שנים לראשון, ועד כען בניינה קדמה דקודשה ברכו להווה בעלמה, אבל הבניין המקורי האורגינלי של הקדוש ברוך הוא, שהוא כולו בעולם העליון, לא בא לעולם הזה, לא היה בעולם. ולזמנה דעתי כתיב, אבל לעתיד לבוא מה כתוב, תהילים קוף ממזיין, בונה ירושלים אדוני. ברכה שאנחנו מברכים בברכת המזון, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. למה אנחנו אומרים בונה? הרי היהודים, הרי בני אדם בונים, אבל מדובר כאן בבית השלישי, אי הוא ולא אחרה, הוא יבנה ולא אחר. זאת אומרת, אני שמעתי או קראתי פעם באחד המפרשים בגמרא, בסוכה נדמה לי, או במקום אחר, שאף על פי שידוע שיבנה בית המקדש על ידי הידיים של בני אדם, ולכן לא יוכלו לעסוק בזה בערב שבת, כי עסוקים בערב שבת, וכן על זה הדרך, אבל האמת היא שתהיה רוחניות בזה, וזה הדוגמה שאנחנו מדברים עליה, וכמובן זה הדבר המינימלי ביותר שאני יכול להציע, אבל למעשה הדברים הם עמוקים מדי. ובניינה דה אנן מחכן, אנחנו, העם ישראל עדיין מחכה לבניין הזה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו יבנה, ואולי יהיה בצורה כדי שבני אדם יבינו, בני אדם בונים כביכול, אבל למעשה זה בניינו של הקדוש ברוך הוא. ולא בניינה דברנש, לא בניין של בני אדם. דלת בקיום הכלל, אם בני אדם יבנו אותו, אז גם כן לזה לא יהיה קיום. בית ראשון, ממשיך הזוהר ואומר, בית ראשון ובית שני, יחית לון קודשה ברכו כחדה מלעילה. הבית ראשון והשני, גם כן, לא מדובר בבית מקדש שלישי, אלא הבית הראשון והשני שנחרבו, הוא עוד יוריד אותם הקדוש ברוך הוא מלמעלה. בית ראשון בהתקסיה, בית הראשון ייצא כנגד הכיסוי, מושג על פי הקבלה, כנגד הבינה המחוסה, ובית שני בהתגליה, הבית השני יהיה בהתגלות. הוא בית להווה בהתגליה, דהתקרא בית שני, זה שקוראים לו בית שני, זה שהוא בגלוי. אם כי גם הראשון יצא ירד איתו, אבל הוא יהיה בכיסוי. די יתחזה לכל עלמה אומנותה דקודשה ברוך הוא. אז כל העולם יראה האומנות של הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיו. זה יהיה חדווה שלים. תהיה שמחה שלמה. ורעותה דליבה בכל קיומה. וזה יהיה ברצון הלב. קיומו הגמור של מעולם לא יהיה חרב. ההוא בית ראשון בהתקסיה, הסתלק לעילה. אותו בית ראשון, שהוא היה אמור להיות בכיסוי, מסתלק למעלה, לשמיים, על גבוי דההוא דהתגליה. הוא יהיה מכוסה, הוא מסולק, ונמצא על גבו של זה שהתגלה, דהיינו הבית הראשון, השני. וכל עלמה יחמון, כל העולם יראו, ענני יקר דה סחרן על גבי דהאוד ההתגליה. מה יראו על גבי הבית שהתגלה, כלומר הבית השני כפי שהסברנו, יהיו מעליו עננים, ענני כבוד, שיוצאים מן המקדש הראשון שהוא אמור להיות בכיסוי. דה סליק עד רום יקר שמיה. ענני כבוד שיעלו עד השמיים, עד רום כבוד השמיים. ובניינה דה, ענן מחכן. לבניין הזה אנחנו מחכים. עד כאן העניין של השאלה של בית המקדש. ועד כען להווה בעלמה דה אפילו קרתה דה ירושלם להווה אומנותה דה ברנש. עד עכשיו לא היה בעולם כדבר הזה שבית המקדש ירד מלמעלה. שאפילו העיר ירושלים קרתה דה ירושלם לא להווה אומנותה דברנר. זה לא תיבנה על ידי אומנות ידיו של האדם. כל דברים קשים להבין. כי אנחנו רואים איך בני אדם בונים את ירושלים היום. תודה לאל. אבל כך כתוב בנביא זכריה, פרק ב', ואני אהיה לה על ירושלים העיר. ואני אהיה לה נאום השם חומת אש סביב וכו'.
אילה קרתה כתיב אחי, אם על עיר, הפסוק אומר ככה שזה יהיה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, כל שכן בית, האמת היא, הרבה מאמינים בזה, שאף על פי שאנחנו בונים את ירושלים, בני אדם בונים את ירושלים, אבל זה הכל בנס. כל יום אנחנו רואים בניינים חדשים, כל יום הולך ונבנה, כפי ההבטחה, דבר הפלא ופלא. 2000 שנה ירושלים נשארה ממש בעוונות הרבים כלום. ועכשיו הולכת ונבנית בכוח כזה הפלא ופלא. מוכרחים להאמין שיד השם בזה, וזה הכוונה שהוא בונה. אז עכשיו, אם העיר עצמה ירושלים נבנית על ידי הקדוש ברוך הוא, כל שכן ביתה, כל שכן, קל וחומר הבית שלו, בית המקדש, דאי הוא דיורה דילה. זה המקום איפה שהקדוש ברוך הוא דר. ועובדדה, התחזה למהווה ברשע, מעשה זה של בניין בית המקדש, יהיה ראוי להיות בתחילה. כד נפקו ישראל ממצרים, כשיצאו ישראל ממצרים, והסתלק עד לסוף יומין בפורקנה בתראה. ואז נדחה התוכנית ההיא להוריד את בית המקדש הראשון באופן רוחני משמיים, נדחתה התוכנית הזאת עד לסוף הימים כשתהיה בפורקנה בתראה, בגאולה העתידה. עד כאן השאלה הראשונה. ועכשיו בצורה מהירה הרבה יותר, שאילתה אחרה, השאלה השנייה, בוודאי אנן קרבים למלכה אילה, ודאי שאנחנו, מה הייתה השאלה של הגוי? אתם אומרים שאתם קרובים למלך העליון, אנחנו קרובים, כי הרי אתם קרובים וכל הזמן בצער ובצרות, זה נקרא להיות קרוב למלך? אז עונה רבי אליעזר, בוודאי אנן קרבים למלכה אילה, ודאי שאנחנו קרובים למלך העליון, יתיר מכל שאר עמים, יותר מכל שאר עמים, ודאי הכי הוא, בוודאי שזה כך, וישראל עבד לון קודשה בריחו ליבה דכל עלמה. זה הפלא כאן, דבר נפלא. אומר שעם ישראל הוא הלב של כל האומות. נו, אז מה? והכי אינון ישראל בין שאר עמים. וככה עם ישראל יושב בקרב כל העמים בעולם, כליבה בין שייפין, כמו לב בתוך האיברים. והיינו שכל האומות זה איברים של הגוף, אבל הלב זה עם ישראל. כמה דשייפין לא יכלה למקם בעלמה? האיברים לא יכולים לחיות בעצמם. אפילו רגע חדה בלה ליבה, אפילו רגע אחד בלי לב, הם לא יכולים לחיות. אחי עמין כולו, ככה זה כל אומות שבעולם, לא יכולים לחיות אם לא יהיה עם ישראל. אלה שרוצים להשמיד אותנו יודעים שאם חס ושלום תצא לפעולה התוכנית שלהם, אז ידעו שגם הם ילכו כולם. כי העולם לא יכול להתקיים בלי ישראל, כי הלב, כי עם ישראל הוא הלב, ובלי לב האיברים לא יעזור להם שום דבר. לא יכלין למקם בעלמה בלה ישראל, הם לא יכולים להתקיים בלי עם ישראל. ואוף הכי, אם כן גם כן, ירושלים בגוש שאר ערען, גם כן ירושלים העיר בתוך שאר ארצות, כליבה בגוש שייפין, כמו הלב בתוך האיברים, ועל דאי היא באמצעיתה דחול לעלמה כליבה גוש שייפין. ועל זה היא נמצאת, ירושלים נמצאת באמצעו של כל העולם כולו, כמו הלב שנמצא באמצע של כל האיברים. וישראל מתנהגן גו שאר עמין כגוונה דליבה גו שייפין. עכשיו עם ישראל מתנהגים בתוך שאר עמים בדיוק כדוגמת הלב בתוך האיברים. ליבה אי הוא רכיך וחלש, אנחנו יודעים שהלב הוא האיבר הכי חלש, הכי רך והכי חלש. אבל מצד שני, ואי הוא קיומה דכל שייפין, אבל הוא גם כן החיות והקיום של כל האיברים. לא ידע מצערה ועקה ויגונה כלל. אין כאבים, אין צער ללב מבחינה גופנית, רק מבחינה רגשית, אלא ליבה דבה קיומה, דבה סוכלתנו. הרי החוכמה של האדם היא תלויה בלב, רק הלב שבו הקיום והחיות ובו התבונה. ואז כל הגוף הוא יכול להתקיים רק בגלל הלב. שאר שייפין לא יתקרב באוקלל, אבל שאר האיברים, שום דבר מכל מה שאמרנו לא מתייחס להם. דהלת בהו קיומה, אין להם קיום האיברים בלי הלב. ולא ידעין מדי, הם לא יודעים שום דבר, הם לא מתערבים בחוכמה או במחשבה של האדם. כל שאר שייפין לא קרבין למלכה.
כל האיברים, כל שאר האיברים שבגוף, הם לא קרובים למלך. מי זה המלך? זה הלב. דאי הוא חוכמתה וסוכלתנו. הוא החוכמה והוא התבונה. דשריה במוחה, שנמצאת במוח, מה שיש במוח, זה קיים דווקא בלב. זה ידוע הדבר הזה. כמו שאומרים, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה בכל לבביך? וכי בלב אפשר לאהוב את השם? אלא הכוונה מה שמרגיש הלב. זאת אומרת המחשבה. תתבוננו בזה. אין כאן המקום להאריך, אם כי דיברנו על זה בעבר הרבה. אז אם כן, אומר הזוהר, כל שאר שייפין לקריבין למלכה. כל האיברים האלה של הגוף הם לא קרובים למלך, שהרי המלך הוא החוכמה והתבונה, שזה נמצא במוח, דשריה במוחה. אלא ליבה, שכל החוכמה והתבונה נמצאים איפה? במוח, אבל רק בלב, רק הלב הוא שמניע את כל זה. תוריד את הלב, לא יהיה כלום במוח. ושאר שייפין רחיקין מיני, ושאר האיברים הם רחוקים מהמלך, מן הלב. ולא ידעין מיני כלל, הם לא יודעים כלום מה שהולך בקרב הלב. אז אותו דבר גם כן ישראל. למלכה קדישה קרבין, הם קרובים למלך הקדוש, דהיינו הקדוש ברוך הוא. ושאר עמים רחיקין מיני, ושאר העמים הם רחוקים ממנו. אבל למעשה, הם הסיבה לקיומו. אבל זה גם כן הבנו למה עם ישראל סובל יותר מכולם, בגלל שהוא הלב. הלב הוא הכי חלש, הכי רך, וצריך שמירה מעולה, אין שום ספק. אתה פוגע בלב, אתה פוגע באופן אוטומטי בכל הגוף. וזה צריכים להבין הגויים הסונאים.